משחקים פה חיובים על גבי הנחשף, ויש לנו חתיכת גמר ותיק מול צעיר, שחקן מהליגה השנייה מול שחקן מהליגה הראשונה, ג'ו אלכסנדר מול אפיק ניסים. אפיק, נרגש או קטן עליך? בטח שנרגש, כיף גדול ונרגש. יריב ראוי? אני או? הוא, יריב שלך ראוי? בטח, הוא פה לא הכתיר, הוא ניצח פה קלעים בחסד, והוא יציר שהוא ייקח, אז... אז זה הסיבה להגיד לו שהוא לא ייקח. אני מקווה, אני מקווה. יפה. Joe, how you feel? I feel good and fresh, for sure. You know, trash talk is not going to work against Afik. I would never try this. Afik is a great player, great competitor, for sure, but he should have obeyed the stay-at-home orders. You know? Percentage, what do you think, the chances? I mean, I'm gonna give me a cool 51. 51%? Cool 51. Cool 51. יפה, עכשיו תקשיב. כן. Usually, בדרך כלל, the older player should start, but in finals there are different rules. That's why Yugo will shoot. עוד פעם אתה נותן לי לזרוק עם הז'קט? כן, אתה תזרוק. You call a miss. חכה, תחזיק. ג'ו טוען שאתה, אם הוא קולע, אתה מתחיל. אפיק, בוא רגע. If he misses, ג'ו starts. תחזיק את זה רגע. אז גור בעצם הוא זורק זריקה אחת, יזרוק אותה מכאן. From here. אם הוא קולע, אפיק מתחיל. אז ג'ו מתחיל. אוקיי. תודה, אחי. זה מצטער. בטח אתה מוריד לי את הראש. אוקיי, אז אנחנו עם הגמר הגדול. רגע, רגע, אנחנו רוצים להתחיל. ברלד, לא ייתנו לנו פה על זה, רגע. רגע, רגע. אני רוצה להזכיר, החוקים הם כרגיל. רגע, רגע, שנייה, אנחנו ממשיכים אחרי זה. רגע, רגע, רגע. הוא דופק לנו את הפרקט, לא ייתנו לנו להיכנס פה. אתם חייבים לקחת לו את המטטה. החוקים הם חוקים רגילים. The only rules, the rule which is different from quarterfinals and semifinals, this game between you guys can go into overtime. You need to win by 2 points. אוקיי, יש פה, ג'ו מבקש פה זריקת חימום, כי על הכדור יש פה את כל הפאודר הזה שברלד השתמש בו מקודם. אפיק, אם אתה רוצה זריקת חימום, גם אתה יכול. ככה בשביל הכיף, לא? This is a warm-up shot for him as well. No? No need. אוקיי, אנחנו מתחילים. Shoot, let's start. שוב, משחקים עד 5, אלא אם כן מגיעים ל-4-4, ואז הולכים להערכה. ואלכסנדר, שברבע הגמר וחצי הגמר היה... פנומנלי, פותח טוב, אבל יש לו יריב, חתיכת יריב. מה זה יריב? טוב, אני הולך פה לשני הווטרנים. נמצא איתי מאמן מכבי ראשון לציון גיא גודס. וואו, חתיכת גמר, לא? חתיכת גמר, כן. בוא נגיד ג'ו הפתיע אותי. שים לב לתרגיל של ג'ו. יש לו יתרון אתלטי מן הסתם, שהוא עושה כל מיני טריקים שקשה לו. אז הנה טריק, בוא נראה. תזרוק מעל ידיים של שחקן. וואו. רגע, אפיק, תביא אתה מישהו אחר, יותר נמוך. גור, מה אתה אומר? הוא צריך להביא מישהו בגובה שלו? תסתכל, תעשה לו את התרגיל. תגיד לו להסתכל על התקרה ותכופף ברכיים. לא, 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 לא. יאללה. עליו, הנדסאפ, תתכופף קצת, אל תדאג, לא ירגיש. וואו, זאת... תחת עדיין זלי, בדיוק, שיראה את הצל. אופה! מייל תפירו, האם אתה מתרשם? ג'ו, מאוד, מאוד, אפיק בחד, בא ממוקד, בא לקחת את האליפות הזאת. זוכה? אני חושב שהוא זוכה. You know what rack rashet is? למרות שג'ו מפתיע פה גם חבל על הזמן, אבל אפיק ייקח. יפה, אז אנחנו עם שוויון? רק שנייה. 0-0, נכון? כן, 0. You know what רק רשת is? לא. It's nothing but net. הוא סטלבטן זה, אה? תשמע. איזה מזל שלו שפרשתי כבר. איזה גמר, גמר ראוי יש לנו פה. No, this is not רק רשת, כן? וגם הדעות חלוקות דרך אגב לגבי פיבורית. 1-0. ג'ו אלכסנדר. רפי. בתור האלוף של השבוע שעבר, ג'ו יכול ללכת עד הסוף? You saw what rack rashet is? הוא בא היום חם, אפי גם בחם, אני מעריך שהגמר הזה לפחות רבע שעה. לפחות רבע שעה. יש לנו 1-0 קטן.
לג'ו אלכסנדר. תן לו עם הקרש פעם בה, עשה טובה. זה יישאר ככה, אני אומר. ככה, במיד פוסט. כן, לך למיד פוסט. עם הקרש. You have to call it. אתה צריך להגיד שאתה... בקבורד. תוצאה גור? 1-0, 1-0. יפה. נשאר 1-0. נייס. חבר'ה פה על הספסל, אמרו לי ש... רפי מנקו אמר שזה ייקח לפחות רבע שעה, יש שימורים על יותר. תשמע, בן אדם לא פוגע בטבעת, אני לא יודע אם אתה שם לב או לא. כשאתה אומר בן אדם, למי אתה מתכוון? לשניהם. בדיוק. כי הם לא זורקים ביחד. בדיוק. שמת לב עכשיו לסיבוב הכדור פה, אבל אפיק לא ממוקד. אפיק לא מתרגש. ממוקד מטרה. אבל בן אדם לא מחתיא גם. אנחנו עם 1-0 קטן. 1-0, מיסטר אלכסנדר. ראית את זה? אופה. אנחנו עם 1-0, לאיש שלצידי, we see some... אתה רוצה לשמוע עצה? Things out of your sleeve. אני אומר, אופה, קודם כל, אני אומר לקלוע, זה חשוב. כן. שמע, הוא מביא איתו סוואג. פנינים הוא נותן, הוא נותן לנו פנינים. מארץ אחרת, ג'ו אלכסנדר. אם הוא מחטיא, אופה. הבן אדם בסוף, אתה גם צריך לקלוע. כן. כל השטויות, כל הטרש טוק. This is an advantage for you? Disadvantage. הוא אומר שיש לו חיסרון פה. רק רשת. עכשיו, שמת לב לטקטיקה של אפיק. אפיק תמיד, בזמן שהכדור באוויר של אלכסנדר, הוא הולך לכיוון רחוק כדי, אתה יודע, לקחת את המומנטום איתו, אבל זה לא מזיז לג'ו, לא מזיז גם לאפיק. כמה, מה התוצאה? 1-0, 1-0 לג'ו אלכסנדר. משחקים עד 5, אלא אם כן מגיעים לשוויון 4, ואז יש הערכה. בינתיים, 1-0, מיסטר אלכסנדר, סטיל. אני אומר עוד מעט, נתחיל לעשות, in few minutes we're gonna call a rule, only nothing but net, you know. טוב. הוא מאוד אוהב את האלבור, אתה יודע. האמת, שזה היה גם סימן העיקר של אפיק. המון שנים, עדיין. וואו. איזה פה. 2-0. אני לא יודע אם אתה מודע לתרגילים של חולון בתקופת דן שמיר, אבל היה לו את התרגיל הזה שהוא מקבל שם את הכדור. בן אדם לא מחטיא. אבל חכה. 2-0, ג'ו אלכסנדר. תראה, צריך גם את הפויל שטיק וגם את הקליעה, הוא יש לו את שניהם. עד עכשיו הם הולכים גם על בנקר, על זריקות משום, אתה יודע, שום יצירתיות מי יודע מה. בינתיים אומר אלכסנדר, שירדפו אחריי. קיבל אבל וואחד מתחרה פה. כן. בעצם שניהם קיבלו. כן. 2-0. איזה אחוזים. ברלד, נהיית פתאום מרוכז ושקט, למה? לא, כי הוא קלעי! בואנה, הוא קלעי, למה שמעון מזרחי? אני אשים אותו לספסל. אני... למה הוא שם את הספסל? הוא לא הולך לכדור. יואו! זה שתי מכונות. אבל אני מחליט הכל. אני שמעון מזרחי. אני עכשיו במצב רוח מדהים. אני שמח. קבל שמעון מזרחי, שמח. אני הייתי בפרלמנט, אני שמח. אני שמח. ראינו פה החטאה. הלו. מה זה אומר? 3-0. כן, 3-0. אוקיי, בוא רק נזכיר גם למי שמצטרף אלינו עכשיו. לא, 3-0. 3-0, that's what I mean. נזכיר למי שמצטרף אלינו עכשיו, היו פה גם קאמבקים. I get confused sometimes. How much money, you know? Happens to everyone. להפריע לו? היו קאמבקים, נזכיר, גם ביום המשחקים הזה, מ-0-4. חתיכת מכונה. הוא הגיע היום. משין, מכונה. הוא הגיע. אבל אם מישהו יכול לחזור מ-0-3 במעמד הגמר, זה אפיק ניסים. אני לא יודע אם היום. תקשיב, זה בעיה לחזור כשהשחקן שאתה משחק נגדו לא מחטיא. זה נגן? וואו, 4-0. 4-0. מה שג'ו אלכסנדר אמר מקודם זה אם אתה קולע 10 זריקות רצוף אתה אמור לנצח, לא?
No question, it's finished. זה מה שאומר אלכסנדר. אתה תשמע, אפיק עכשיו... תשמע, בן אדם מכונה, עזוב, נו, עזוב אותך בשטות. זה מכונה ברמה שאפילו גודס מחייך. 4-0. 4-0. You know, with your shot, you can be a good player. הוצאתי ממנו חיוך. זה לא עוזר. מה אני יכול לעשות עוד לעזור לך, תגיד. אבל אדם באוטומט, נגמר. כן. זה נגמר! It's over! 5-0! Very nice. Impressive. Impressive. You deserve it. גם זה נכנס. גיל, ריי, ג'ו. ג'ו, ג'ו, ג'ו. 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 חבר'ה, תעשו פה כבוד לחתיכת אלוף שנתן פה הצגה והביס ללא תנאי את אפיק ניסים 5-0 בגמר. 5-0. You're the winner. Confidence, that's what it's all about. Nah, I think we're all winners here. And Afik's a great competitor, a great shooter. And he put up a real heated contest. So congratulations to him. Do you think somebody can beat you in Israel or no contest? In Israel or in Israel? Asia, Europe. Asian Europe? Nah, no chance. Worldwide? No chance. No chance. No. How important is this trophy for you? Honestly, I've had my eyes on it all season, and to finally be holding it or to be face to face with it, it's just a dream come true. It's all yours. Yeah, appreciate it. It was impressive. Thank you. Yeah, I thought there were a lot of forces out there working against me. I'm not going to say who or what. Who? I'm not going to say, but, you know, I'm just glad that we were able to come in and overcome, and, yeah, let's move on. You know, I always try to help the underdog, but with your percentage, wouldn't help. No, I appreciate you guys. I thought you guys did a great job, too. So thanks for coming out. I want to thank everyone for coming out. It's a shame what happened, but yeah. Thank you very much for coming, and I'll see you next week. You know why? No. Because maybe someone's going to take it from you. Are you going to be here next week? I'll be here for sure. Same time. Mm-hmm. You got to defend the achievement and the trophy. Congrats. Thank you very much. יפה. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.